צהריים טוב. רבים שואלים אותי, מי אני? ומה גרם לי להתנהג ככה? אבל למעשה, אין בי שום דבר מעניין. אני סתם ילד רגיל, שהיה בעולם לא רגיל. אז אחרי ששתקתי המון, בחרתי להגיד הכל, לפרסם מול כל העולם. קוראים לי אלון, ומשום מה דבק בי הכינוי אלון האדום. למה אדום? לא יודע. אולי בגלל שהייתי כמו אור אדום, ובזמן שאני בחרתי לעצור, אחרים בחרו להמשיך ללכת. ומאז הכל היסטוריה. שלום תלמידים יקרים, היום נקבל תלמידה חדשה, קוראים לה ליאל. ליאל, תגידי שלום. שלום. את יכולה לשבת ליד נוגה. אוקיי, בהמשך לשיעור הקודם, אנחנו נשתמש בניידים, עמודים 180 בספר. בהצלחה. איוש, מה קורה? היי, בסדר. שמעת, אין לכם מה להתבייש, כולנו חברים ממש טובים. כולנו חברים ממש טובים. מה אתה רוצה? באמת כולנו חברים ממש טובים. פשוט, בכל מקרה, לא כמו שנה שעברה. היינו יכולים להיות חברים יותר טובים אם לא אלון האדום. איזה מזל שאלון האדום עזב. כן, וואי, טוב שהוא עזב, הוא רק הזיק בכיתה. טוב, אתם יודעים שהיו לו את הסיבות הברורות ללמה הוא עזב. זה רק בגלל שאת בקטע שלו. הרי איך אפשר להיות בקטע של אלון האדום? מי זה בכלל אלון האדום? זה סתם ילד שהיה פה שנה שעברה. סתם ילד? שכחת איך הוא התעלל בנו? אביגיל, אני יודעת. מה את יודעת? על אלון. איזה אלון? נו, אביגיל, אל תשחקי אותה. האדום, אלון האדום. את לא יודעת כלום, וזה לא פייר בשבילו, אוקיי? אז ספרי לי. הדבר היחידי שזכור לי זה הציוד של אופק, אוקיי? אבל עכשיו בוא תלך למגרש בינתיים עד שנגמור את היום הזה. כן, יאללה, בואו. מה? מי עשה את זה? אלון, זה אתה? לא, אני לא יכולה להרים. תודה. למה לא באת איתי למשחק? אמא שלי הדריכה אותי לסיים את שיעורי הבית. המורה אמרה לה שהעתקתי מנוגה. עוד שנייה הרגה אותי. נו ברור, גם להחדיק אתה לא יודע. אני לא מבינה אבל איך הוא... שוב פעם את מתעסקת בו? מתעסקת במה? עזבו אותה. אני לא מבינה אבל איך הוא צריך לעשות את הכל. מי? אלון. כאילו, עזבו אותו. עד שנפטרנו ממנו. זה לא עוזב אותי. שומעת רגע, נוגה. מה? צריך לדבר איתך. מה קרה משהו? לא, אבל אנחנו הרבה זמן מדברים ורציתי שנקדם את הקשר הזה. מה זאת אומרת? כאילו אתה מציע לי חברות? אם את רוצה לקרוא לזה ככה, אז כן. אני מסכימה. כן. כן, האמת, מלא זמן חיכיתי שתציע. פשוט אתה היית ממש כבד. התביישתי. התביישת? מה, אני מביישת אותך? דברים אחרים, אתה לא מתבייש? עוד לא ביחד וכבר את רבה איתי. זה הריב הראשון שלנו. שומעת, נוגה, הבאתי לך משהו. יואו, עמרי, תודה. היא ממש יפה, אני אשים אותה. תענדי אותה. מה? שרשרת עונדים, לא שמים. טוב בן יהודה, אז אני לא יודעת השרשרת. סמכי, עשית את זה, אה? כן. מה עכשיו, נראה אותך פחות? לא, מה הקשר? סבבה לך במגרש ב4. לא. למה מה עכשיו? קראתי עם נוגה ללכת לסרט. תלך אחרי. רוצה ללכת לקנות בגדים בקניון. שתלך עם חברות שלה. נפלת חזק, אחי. נשאלת ואני אגיד לך. נפלת חזק. נפלת חזק, ותודה שאתה בכלל לא שולט בחיים שלך משותף, רק
גשמים מנותק, תודה שנפלת חזק. נו, ספרי הכל. סוף סוף הוא הציע. באמת? כן, לקח זמן, אבל יש שווה לחכות. תראו, גם קנה לי את זה. שרשרת. יפה. מה יפה? שרשרת? מה, אני ילדה בגן? האמת שחשבתי להגיד לך, אבל בסדר, העיקר הכוונה. כוונה, עכשיו אני צריכה לענוד את זה. מה צריכה? לענוד? עזבי, סיפור ארוך, אבל המצאתי לו שנקרא סוגר, עד שאני מצאתי איך להיפטר מזה. טוב, בואי, אנחנו נחות לשיעור. וואי, כן, ביי. תגידי, את באה אליי להתכונן למבחן בתנ"ך מחר? שומעת, ברור, אני חייבת לעבור אותו. גם אני. מה המצב? בלחץ מהמבחן בתנ"ך מחר. כן, אבל הולכת מבחן אחד הקשים. מה זה, נוגה איפה השרשרת שהבאתי לה? אני לא הספקתי לתקן אותה. את רוצה להביא לי לתקן אותה? לא, הכל טוב. אני ואביגיל הולכות לקדם, אחרי שנסיים ללמוד. בטוח? כן, אני כבר אתקן אותה שם. סבבה. סבבה. אתה הולך לכיתה לתפוס מקום אחר. טוב, שנייה, אני אחפש אותה. היא פה, באמת, חייבת לתקן אותה. שנסיים ללמוד. נו, שמעתי לו פה. מה? אני לא מוצאת את השרשרת. איפה שמת אותה? פה בתא הפנימי, קטן. תביא לי לבדוק רגע. אין, שומעת, הוא יערור אותי, זה לא פה. מה זה? לא יודע, זה היה אצלי. מה, אתה מחכה אותי? מי החברה החדשה? נראה לך? לא יודע. גם טלפון, גם שרשרת וגם הודעה. אין לי מושג, באמת. בעיקר התעניינת. זה הכל היה משחק בשבילך. תירגע, אחי. תגיד לי, אבל אתה סתם מאשים אותי. אתה חתיכה. מאיפה אתה הגעת פתאום? אביגיל, מה זה? מה זה? אני לא הייתי שם לעולם. באמת? זה נראה ממש אמיתי. מי שלח לך את זה? מה זה משנה עכשיו? את מבינה שמנסים לסכסך, זה לא אמיתי. לא אמיתי? כן? אז מה זה יכול להיות? זאת אשכרה את. זאת לא אני, תסתכלי טוב. מה תסתכלי טוב? זה לא את? איך זה לא את? לא הבנתי, מה, אני עיוורת? אני לא עשיתי את זה, אבל אני לא אבגור כן, אז בה, למה בן שלח לי את זה? מי שלח לך את זה? בן. ברור שזה בן, כי הוא מנסה לסכסך, מה את מצפה? אבל שומעת, הוא לא היה עושה את זה סתם. הוא כן. לא, הוא לא. כן, למה שהוא כן. עושה את זה סתם? לא הבנתי. כי הוא רוצה שתיפרדי ממנו, מעומרי. למה שהוא יוצא דבר כזה בכלל? כי הוא מקנא. זה למה. לא, אבל עכשיו שהאמנתי בה. סתם ילדה קנאית. זה שקר, אם היית חברה אמיתית שלי היית מאמינה לי, נכון? למה שאני הייתי מאמינה לך? אני לא מבינה. אשכרה יש לי הוכחות. את לא מבינה שזה פייק? זה לא נכון. את התחלת עם חבר שלה, איך את יכולה לדבר? מה את מתערבת? לא הבנתי, ממתי את נהיית קשורה? מה היא קשורה? היא תתערב במה שהיא רוצה, את פשוט ילדה דוחה. את לא מאמינה לי? אני אמורה להיות חברה שלך, נכון? כבר לא חברה שלי! כפי שמה שאני רואה, את יוצאת עם מישהו שאני יוצאת איתו מאחורי הגב, זה נראה לך הגיוני? תגיד, מה הקטע שלך? אתה חבר ואז תקע סכין בגב? אתה לא תאשים אותי סתם. אם היית גבר היית אומר לי שיש לך משהו אליה. אם היית מאמין לי, היית מבין שאין לי כלום. עכשיו רק יותר שתיכם מגעילים אותי. אני מגעיל, אתה מגעיל לי, אפס. מה יש לכם? השתגעתם כולכם? מה יש לך?
תתחיל לחבר. אנחנו חבורה של... איך לא עלינו על זה מההתחלה? עלינו על מה? זה אלון. מה הקשר אלון עכשיו? זה הוא זה שאחראי להכל. הוא היה בכיתה שנגעו לי בתיק. יו, אלון גם היה כשסיפרת לי על עומרי, נכון? כן. אלון היה בכל מקום שהתחילה בו מגבה. תראו אותו, מתעמם. רוב הזמן הוא רק שותק. שותק ומלכלך בינינו. מה הקשר אליי? זה אתם עשיתם. אנחנו לא רוצים אותך פה. תכף לשקול אם שווה לך להרצים בכיתה הזאת. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. אז אני לא יודע איך הכל התהפך עליי באותו היום, אבל זה לא הייתי אני. עכשיו, כשאני כבר לא שם, זה זמן לצלם את האמת, ומי יודע, אולי מישהו ימצא ויראה את זה. הם היו רעים תמיד, רעים אחד כלפי השני, רעים עד כדי כך שהם אפילו לא שמו לב לזה. אז איך אני אסביר את הכל? פשוט צריך לראות את התמונה המלאה. הייתי שם, אני יודע את הכל. הייתי בדיוק בזמן שבן ועומרי החליטו שזה מצחיק להרוס את התיק של אופק, וכשסיימו, עומרי חייך אליי ועשה לי שש עם האצבע. הייתי שם, גם כשאביגיל גנבה את השרשרת והנייד מהתיק של נוגה ושמה אותם בתיק של בן. הבטתי בה ושתקתי. לא הבנתי למה היא עשתה את זה. חשבתי שנוגה ביקשה ממנה. הייתי שם, גם כשאופק ישב בחדר המחשבים והחליט למתוח את נוגה עם איזו תמונה פיקטיבית של עומרי ואביגיל ביחד. אופק לא נראה, אבל הוא גאון מחשבים. השתלט אפילו על הנייד של נוגה ושלח הודעות אליה בשם בן. לא יודע איך הוא עשה את זה, אבל אני יודע בוודאות שהוא עשה. אז למה שתקתי? לא יודע, אולי פחדתי, אולי ידעתי שהם לא יקשיבו לי. אבל הם חושבים שהפסדתי, ושהם פתרו את כל הבעיות שלהם, ברגע שהלכתי. Light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs and voices never shared. And no one dared disturb the sound of silence. Fool said I, you do not know. Silence like a